שלום לכם ילדים אצילים. שמי דונה גרציה, אבל לא נולדתי בשם הזה. הוריי גורשו מספרד. יודעים למה? ברור, כי הם היו יהודים. ואני נולדתי בפורטוגל. עד בת המצווה שלי בכלל לא ידעתי שאני יהודיה, חשבתי שאני נוצריה. ורק כאשר מלאו לי 12, הוריי סיפרו לי שאני יהודיה. כשהייתי בת 18, התחתנתי עם צמח בן בן אשתי. שם קצת מצחיק. בן למשפחה עשירה, שסחרה בעיקר בתבלינים. עשינו הרבה מאוד כסף מתבלין אחד מאוד מסוים, אבל ב-1536 הוא נפטר. ואני הפכתי לאישה העשירה ביותר בעולם. קראו לי לה סניורה. בגלל לחץ האינקוויזיציה הפורטוגזית עברנו לאנטוורפן. מה זה אינקוויזיציה פורטוגזית? אתם רוצים לדעת? אוי, קרידה, לא היה לנו קל. הפורטוגזים היו מענים יהודים ורודפים אותם עד ששרפו אותנו כמחשפות. האשימו אותנו. זה היה נורא והיום. בקיצור, אחרי אנטוורפן, אני וביתי היחידה עברנו לאיטליה. באיטליה חיינו כמו יהודים, לא הסתתרנו בכלל. התחלנו לקרוא לעצמנו בשם משפחה חדש, נשיא. ואני, בכסף שלי, במעמד הגבוה, השתמשתי כדי להציל יהודים. כן, כן, ממש כך. פדיתי אותם כשבויים מהכלא. הם היו מועמדים למוות רק בגלל שהיו יהודים, כן? והייתי בתי כנסת, ישיבות. ובתי חולים, אפילו קניתי אדמה של עיר אחת בארץ ישראל. וכדי להתיישב בארץ ישראל, קניתי אותה מהאימפריה העות'מאנית. כל כך רציתי לעלות לארץ ישראל. זה היה ממש בנפשי. אך זה לא הסתייע. לא הצלחתי. זה היה חלום בשבילי. אני ומשפחתי ויהודים רבים יעלו איתי לארץ הקודש. שמעתי שיהודים בארץ האמינו שבעקבות זה שקניתי עיר, המשיח מגיע. אבל אני נפטרתי לפני שהחלום הזה התגשם, בשנת 1569. כעת ייכנסו אל הטירה שלי. בטירה תמצאו שאלות על אחד הקירות, ואת התשובות תמצאו בטרקלין. אתן לכם רמז קטן לגבי העיר שאותה קניתי. העיר הזו נמצאת לצד מאגר מים המפורסם ביותר בישראל. כמו כן, שימו לב על איזו מהחידות מופיע סימן המנעול. בהצלחה, קרידה. אדיוס!